אני מצלם את מה שאנחנו רואים עכשיו. איזה יופי של מקום. תעשה לי פרסום, מה בעיה? איזה תובנה קיבלת שהגעת למסקנה שאתה צריך לבנות את המשרד כאן ולהגשים ולשפר את את מצבך? טוב, הבעיה הרצינית שלי הייתה בזבוז הזמן. בזבוז הזמן בנסיעות, אני עוסק בייעוץ ארגוני לקבלנים ולחברות קבלניות. זה אם זה קבלנים כאן באוסופיה דליה ואם זה קבלנים מפוזרים ברחבי הארץ. ואז הייתי צריך לנסוע, הקבלן היה מתקשר או צריך משהו דחוף ולעשות לו מערכת איזו 9,000 בכדי להשתתף במכרזים ממשלתיים או להשתתף או לקבל תעודת הסמכה של קבלן מוכר. אז הייתי צריך לרוץ אליו, ויש קבלנים שהם רחוקים מאוד של שעות מספר שעות של נסיעות, ושמתי לב שרוב הזמן שלי מתבזבז על הדרכים. ואת האמת שמעתי על נושא האמון האישי, נרתמתי לזה, ואחד התובנות החשובות שקיבלתי, שבאתי, בהתחלה באתי בכוונה לשבח את הכלים שיש לי. כן. ובסוף יצאתי עם תובנה מאוד חשובה איך לנהל את הזמן שלי. ואחד הרעיונות היו לי להקים משרד מתאים גם כן לעבודה האישית שלי וגם לעבודה של החברה שלנו, שהילדים שלי מנהלים אותה. ובמקום שאני אסע למרחקים, אז אפשר לתאם קבלנים שיבואו למקום מכובד, שיש לנו את כל הכלים, את כל התנאים, גם כן לנהל את העניינים שלהם. אז כמה שעות ככה אתה חוסך ביום לדעתך? אני חוסך ביום לפחות בין 3-5 שעות. שזה בזבזת על נסיעות? בזבזתי על נסיעות ועל מה שנקרא זמן של תחנת מים וחול. ואנשים קיבלו את הרעיון והסכימו לבוא לכאן, אפילו זה אומנם אחד המקומות הכי יפים בארץ, הפינה שלך, מעל נחל יגור. כן, אולי בגלל הפינה הזו מפתה את האנשים להגיע לכאן, אבל כן, האנשים, הקבלנים שצריכים את הסיוע שלנו ואת העזרה שלנו, כן, הם מגיעים לכאן, ואנחנו מרגישים כמה זמן אנחנו מרוויחים בנושא הזה. זאת אומרת, לא רק שניזוקת, אלא הרווחת הרבה יותר שעות, ואתה יכול לעסוק עם יותר אנשים ולטפל ביותר דברים. בוא נגיד, אני לא אוהב את המילה הרווחתי כמה שעות, זה פיניתי לי כמה שעות, אוקיי, לעסוק בדברים אחרים שאני עוסק בהם היום, זה דברים מאוד חשובים לי. למשל? מאוד שתורמים לחברה שלי, שאני באמת רוצה שזה יגיע לחברה שלי, זה עניין הסדנאות וההרצאות בעצמה אישית. אוקיי. ואתה מבצע... אני מבצע את זה, אני הקמתי את מה שנקרא אני מרכז חופש, החופש האישי, שאנחנו מקיימים סדנאות. פרידום אנה. פרידום אנה. פרידום אנה. זה האתר שלנו, זה www.freedomana.com. אנחנו מקיימים סדנאות בעצמה אישית, אנחנו מקיימים סדנאות בהקשבה וריכוז, גם לתלמידי בתי ספר, ואנחנו מקיימים גם הרצאות. את כל החבילה הזו אנחנו גם מביאים לכל יישוב ויישוב עם תיאום מוקדם. יישוב, אתה מתכוון ליישובים הדרוזים? לא, לא בהכרח, לכל היישובים, כל דורש, כל מבקש, אנחנו ערוכים להגיע אליו. אני רוצה לציין שיש לנו, יש לי שותפה שגם למדה איתי את הנושא הזה, גברת פחרי חלה במדלת אל קרמל, גם היא יש לה גן פרטי. את הסדנאות אנחנו מקיימים במבנה של הגן הפרטי שלה. אז הרווחתם מקום. הרווחנו מקום, חסכנו, זה אחד מהתובנות שאנחנו מקבלים אותם. לנצל את מה שיש. לנצל את מה שיש, אתה יודע מה, להפך, בוא ניקח מהשפה המקצועית. להודות בקיים, לקבל עליו אחריות ולנצל אותו. אוקיי. משפט של תובנות. כן. אוקיי, היום למשל, איזה סדנה אתם הולכים לעשות בערב? אנחנו, בוא נגיד, לפני שבועיים אנחנו קיימנו סדנה של שלושה מפגשים רצופים, 5 שעות כל מפגש מה שנקרא פריצת דרך. כן. ואנחנו קיימנו סדנה לפני שבוע לתלמידי, לכיתות ט' בבית ספר חטיבת ביניים מדלת אל קרמל, בנושא הקשבה, ריכוז
הסרת פחד המבחנים. היום אנחנו מקיימים סדנה לנשים בוגרות בנושא מעגל הקשבה. אני מתרגש לשמוע את זה. יום חמישי יש לנו חצי יום עיון 4 שעות, גם בנושא אמון אישי והעצמה. ואיך אתה מספיק את הכל? בזכות ה... בזכות התובנה שקיבלתי שאני צריך לפנות מקום גם לעסוקים אחרים, ואני חושב זה מה שהרווחתי, והחברה שלי הרוויחה. זאת אומרת, הסדנה של להיות מאמן אישי, הרווחת פעמיים. כן. פעם אחת בצד העסקי, ופעם שנייה בצד הרוחני. הרוחני שלי. הרוחני כן. שלך, ואת הרוחני שלך אתה מעביר גם לאחרים. אני מעביר לאחרים, כן. אני חושב זה... אני חושב, לדעתי, לאחר שלמדתי את הנושא טוב על בוריו, מהמרצים הכי טובים, לדעתי, המנחים הכי טובים שהיו לנו, כמו דתי ונורית ואחרים, אני חושב... בעוצמה. אני חושב, זאת שליחות להמשיך את הדרך ולהביא את זה לידיעת אנשים. אני מאוד מודה לך, איזה כיף לשמוע אותך. תודה.